אולפן פתוח, עושים חדשות בשעה החמה של היום. שלום רב לכם, אולפן פתוח על האיום האיראני. המליאה, הוועדות, הסיעות, האירועים הדרמטיים של הפוליטיקה הישראלית. הציונות היא לא רק על האזרחים, הציונות צריכה להיות גם על השרים בממשלה. כל העדכונים כאן בערוץ הכנסת. הסיפור הוא לא התשתיות, הסיפור הוא לא המחבלים, הסיפור הזה הוא פוליטי. אולפן פתוח, ראשון עד חמישי, ב-14:00.